מתכנת. הקליד. דואר אלקטרוני. המתכנת מקליד דואר אלקטרוני. אישה. סימס. פלאפון. האישה מסמסת בפלאפון שלה. אמא. התקשר. בת. האמא מתקשרת לבת שלה. בת. ענה. פלאפון. הבת עונה לפלאפון. איש. גלש. אינטרנט. האיש גולש באינטרנט במחשב. המתכנת מקליד דואר אלקטרוני. האישה מסמסת בפלאפון שלה. האמא מתקשרת לבת שלה. הבת עונה לפלאפון. האיש גולש באינטרנט במחשב.